נופר סיני שנפגוש מיד הופכת מחקרים לסיפורים כבר הרבה מאוד שנים. פעם היא הייתה עושה זאת כעיתונאית עבור דה מרקר, אבל בעשור האחרון היא ממשיכה בכך כיזמית וכמנכ"לית של חברה בתחום הנגשת המדע. חברת ויקי, שהיא ממנכ"לת, מציעה שירות ייחודי למדענים ולאוניברסיטאות, להפוך את המחקר שלהם לסרטוני אנימציה בני 2 דקות. המומחיות של החברה נמצאת אי שם בחיתוך בין פופולריזציה של המדע, סטורי טלינג ושיווק. שלום נופר, תודה שהצטרפת אלינו. אהלן. את יודעת, היו לנו בקורס כבר הרבה מרואיינים מהמדיה ומהאקדמיה, אשת עסקים עוד לא הייתה לנו. אז הנה. איך התחלת? איך הגעת? איפה זיהית הזדמנות עסקית בכלל? אז אני רוצה להגיד שאפרופו אשת עסקים, כשזיהיתי את ההזדמנות העסקית הזאת, אפשר להגיד שהייתי אשת עסקים די גרועה. אוקיי. כי המדע וההנגשה היה הפשן שלי, אבל בעסקים לא הבנתי. ולכן חשבתי כמה נחמד זה יהיה לקחת את כל המחקרים האקדמיים בעולם ולהפוך אותם לסרטוני אנימציה. וחשבתי שהמציאות ישר תיישר קו, אבל זה לא היה המצב בכלל. והאמת היא שאת ההזדמנות העסקית האמיתית אני זיהיתי לימים. זאת אומרת שההנגשה של המחקרים על ידי סרטוני אנימציה במקרה של החברה שלי, זה בעצם רק הפרק הראשון. הסיפור האמיתי הוא זה איך להגיע לאנשים שהמחקר רלוונטי אליהם, שלא תמיד יש להם את הרקע המדעי והיכולת להבין, ולהנגיש עבורם את המחקר. זאת אומרת, זה לא פופולריזציה של להנגיש מחקר על מנת שכולם יבינו, אלא זה יותר הנגשה שהיא תועלתנית, על מנת שאנשים רלוונטיים יבינו. ומי זה למשל אנשים רלוונטיים? אז אוקיי, אני אתן כל מיני דוגמאות. לדוגמה, יש סרטון, שאולי תכף תראו אותו, של פרופסור למשפטים מבר אילן, שעשתה מחקר מאוד מעניין ומאוד חשוב, פרופסור מיכל אלברשטיין, על כל הנושא של התפיסה המוטעית של אנשים כשהם מגיעים להישפט בבתי משפט. לא ניכנס עכשיו, נושא סופר סבוך. ה-relevant stakeholders של האנשים הרלוונטיים עבורה, הם לא בהכרח את ואני בשבתנו כמי שאולי עלולים יום אחד להגיע לבית משפט, אלא אנשים מתוך מערכת המשפט, שיבינו בעצם את המגמה הנורא מעניינת שקורית באופן סמוי כנראה, בנושא של שפיטה, בנושא של שיפוט, דרך אגב בארץ וגם בעולם. זאת אומרת, אנחנו יצרנו עבורה סרטון שיסביר להם את העניין הזה. זאת אומרת, לא עשינו סרטון כדי שעכשיו כולם יבינו את המגמות האלה שהיא חוקרת. אז זה נורא מעניין מה שאת אומרת, כי כשאני רואה סרטון אנימציה של 2 דקות, אני לאו דווקא חושבת קהל יעד של אנשי מקצוע במערכת המשפט. אז למה דווקא אנימציה, אבל למה דווקא 2 דקות? אז אוקיי, אז התשובה לזה היא, את צודקת. אני זוכרת שכשאני התחלתי עם ויקי לפני 8 שנים, ופניתי לחוקרים והצעתי להם את השירות הזה, אז התשובות היו כאלה, את עושה וולט דיסני? כזה, כי הם חשבו, אוקיי, אנימציה זה דיסני ופיקסאר וזה. עכשיו, אותה פרופסורית מבר אילן, שקשה לחשוד בה שהיא קלה דעת, או משעשעת, את יודעת, ברמות האלה של סרטוני אנימציה, הבינה שהסרטון האנימציה הוא מאפשר בעצם לספר סיפור. המחקר שלה, מה שעומד מאחוריו, זה איזושהי מגמה שהיא משקפת, והיא בהחלט רצתה לספר את הסיפור הזה. האנימציה שעשינו עבורה היא לא אנימציה כלילה, היא לא אנימציה סלפסטיקית, את יודעת, קרטונית. היא פשוט אנימציה שמספרת את הסיפור של מה שקורה עכשיו בבתי המשפט. ולכן זה מה שיפה באנימציה, היא יכולה לספר הכל. החל מכל מיני תהליכים ביולוגיים שקורים בגוף האדם, עובר בתהליכים פיזיקליים שאף אחד לא מבין, וכלה בתהליכים במערכת המשפט. אז מה היתרונות באנימציה על פני סוגים אחרים של הנגשה? אז תראי, אני חושבת שנהוג להשוות אנימציה בעיקר נגיד לוידאו, אם מדברים על הנגשה בסוגים שונים של מדיה. קודם כל היא הרבה יותר זולה, והיא פשוט מאפשרת המון. אתה יכול לעשות כל מה שאתה רוצה, אתה יכול לברוא עולמות שלמים, ואז לשחק איתם, מה שבווידאו הרבה יותר קשה. מה האפשרות נגיד האלטרנטיבה בווידאו? הרבה פעמים חוקרים אומרים, טוב, אז אני פשוט אפתח מצלמה, ואני אשב ואני אסביר על המחקר שלי. ואז הם מגלים שזה לא עובד כל כך טוב. אין תור של אנשים שעומדים... לא ממש, לא ממש. אז בעצם לפי דעתך כל נושא מדעי ניתן להנגיש באנימציה? אני חושבת שחד משמעית כן, אבל כדי להמחיש את זה, אני אספר על כישלון מפואר שהיה לנו. אנא ספרי לנו. והוא יסביר כמה אני חושבת שכן. אוקיי.
מעשה שהיה כך היה בפרופסור מאוד מכובד לפיזיקה, ממוסד מאוד ידוע בישראל, לא נגיד אזור חיוג, שרצה שאנחנו נעשה סרטון עבור מחקר שהוא עשה. וכשאנחנו בעצם ביררנו איתו, זה מחקר בפיזיקה תיאורטית, באמת דבר כזה אני לא נתקלתי בו, מה זה מסובך? זאת אומרת שאני ניסיתי לקרוא את הפייפר, כאילו עפו לי העיניים האחורים, מרוב שזה מסובך ולא נגיש. ובאנו אליו, אני והדר, האנימטור שעובד איתי, ואמרנו לו, מה הפואנטה? מה הפואנטה של המחקר? והוא לא הצליח זאת אומרת, היו הרבה איטרציות. עכשיו, הוא רצה להסביר, כי הוא רצה את הסרטון, אבל הוא לא הצליח. הוא לא הצליח להסביר מה הפואנטה של המחקר, מה המסר, מה המחקר הזה בעצם רצה לעשות. ולא יצא מזה סרטון בסוף. זו הפעם היחידה שהתחלנו לעבוד עם חוקר שרצה, אבל לא יצא מזה סרטון. לדעתי גם המחקר הזה לא יתרומם בסוף. עכשיו, אני לא קושרת בין הדברים, החוט המחבר שאני מוצאת פה הוא זה, שכשלחוקר לא ברור מה המסר שהוא רוצה להעביר, או מה המחקר שלו רוצה לעשות, הרבה יותר קשה לעבוד. אבל עם כל מי שברור להם שזה הרוב, אז אנחנו עובדים, ואנחנו עובדים עם ספקטרום רחב ביותר של נושאים. אז בוא נראה באמת מה קורה כשאני ניגשת אלייך עם המחקר שלי, שאני סופר מתלהבת ממנו, מה התהליך? אז בעבר, כשאנחנו התחלנו את הדרך והיית באה אלינו, אז היינו ממש יושבים וקוראים את הפייפר, או הייתה איזשהו, את יודעת, איזשהו חומר שהיית שולחת אלינו כדי להבין את המחקר. היום לא. היום אנחנו מתחילים ואנחנו שואלים אותך, איילת, מי קהל היעד של המחקר הזה? למי את רוצה להגיע? את רוצה להגיע למורים, את רוצה להגיע לשופטים, את רוצה להגיע לפירס שלך, לקולגות, למי את רוצה להגיע? ואז את עונה לנו, ואז אנחנו שואלים אותך, מה המטריקות להצלחה? מה, את רוצה להניע אותם לפעולה? את רוצה לידע אותם במשהו? זאת אומרת, אנחנו בעצם שואלים, לפני שאנחנו מבינים מהו המחקר שלך, אנחנו בעצם מבררים את כל הפריפריה שלו. מין, אם תקראי לזה, סוג של מעטפת שיווקית. אנחנו מסתכלים על מחקר בתור איזשהו מוצר שצריך לשווק אותו, ולפני שאנחנו שואלים מהו המוצר, אנחנו שואלים מי צריך אותו ומי קהל היעד שלו. ואחרי שאנחנו מסיימים את התשאול הזה, אז אנחנו בעצם עוברים להבין מהו המחקר, כדי שנוכל לעשות עליו את הסרטון כמו שצריך. טוב, אז השאלה האחרונה שלי הייתה אמורה להיות, מה מטרת המחקר ואיך את יודעת שהשגת אותה. אבל בעצם מה שאת אומרת זה שלאנשים שונים יש מטרות שונות. נכון מאוד, אבל אני יכולה להגיד שהמכנה המשותף, שמי שהגיעו אלינו רוצים סרטון אנימציה. וסרטון אנימציה, את לא יכולה לחלק אותו כפליירים ברחוב, אוקיי? זאת אומרת, מן הסתם, בסופו של דבר אנחנו נגיע ביחד למסקנה שצריך להפיץ אותו על מדיות מסוימות. האם זה יהיה בלינקדין לאנשים מסוימים? האם זה יהיה במדיה שהיא פופולרית יותר ופתוחה לכולם? אלה שאלות שאנחנו נשאל, אבל בסופו של דבר, המדידה שלנו, עד כמה הצלחנו במשימה, זה באמת לפי המטרות שהצבנו במקור. נופר, נתת לי המון חומר למחשבה. אני צריכה רגע להקל את זה. ואני מבקשת שתחזרי אלינו עוד כמה דקות כדי ככה לקחת אותנו מאחורי הקלעים ולהראות לנו את תהליך היצירה. בשמחה רבה. אז תודה לך ותודה לכם.